טוב, בסוף הדברים אנחנו נאמר פרק תהילים בתפילה לפי בקשת ישיבת איתמר לרפואת שני הבחורים שעדיין נמצאים בסכנה. להצטרף, הם ביקשו שבישיבות בכלל תהיה תפילה לרפואתם. בשביל להבין מה צריך לעשות או לתקן או לשנות בעקבות האסון במירון, לא צריך ועדת חקירה, לא צריך ועדת חקירה ממלכתית, לא צריך ועדת חקירה בכלל. ועדות חקירה מטפלות בענפים, מטפלות בתוצאות, מורידות ראשים, מציעות תיקונים מעשיים, אבל הדברים ברורים, ברורים וגלויים לאין כל מתבונן. וכבר אמרנו, לצערנו, ממש לצערנו העמוק, המוות הוא מאוד מאוד בנאלי. ובכל פעם שהוא מופיע בצורה הזאת, הוא מופיע בדיוק מאותן סיבות. יותר מדי אנשים, יותר מדי ציבור, ופחות מדי מקום, מתקנים שלא יכולים להכיל את המון האדם, במונחים פנימיים יותר, כשיש שפע של אור, ואין כלים מתאימים להכיל את השפע של האור, אז יש שבירה, ויש התרסקות, ויש נזק. זה קורה גם בתהליכים רוחניים פנימיים, וזה קורה גם בתהליכים כלליים. בשביל להבין את זה, לא צריכים שופטים, לא צריכים חוקרים, לא צריך שום דבר. זה גלוי לאין כל. ומי שחושב ששוטר אחד פה, שוטר אחד שם, שפתח את השער או לא פתח את השער, אפשר להטיל עליו אשמה ושולח את מח"ש כדי לבדוק אם הוא עשה את המעשה הנכון או לא עשה את המעשה הנכון, או שהמפקד נתן הוראה נכונה לעשות ככה או לעשות ככה, עושה לדעתי מעשה אכזרי. ומטיל על האנשים המסכנים האלה, בתוך הסיטואציה הנוראה, לא מסכנים באופן כללי, בתוך הסיטואציה, מטיל עליהם אחריות מוסרית שאי אפשר להטיל עליהם, כשהם עומדים בפני סכר אדיר שנפרץ, ואתה מצפה מאדם אחד שיקבל החלטה נכונה, שיטפון שוטף אותו ושוטף את כל העולם, ויכול להיות שהוא טועה, אבל מה זה קשור למח"ש? מה זה קשור לחקירה? והאם זה באמת תלוי בו? ואם הוא לא, אז מישהו אחר? לשלוח את מח"ש שמטפלת בעבירות של שוטרים להתבונן באירוע כזה, זה להבנתי ממש אכזריות, וכרגיל, כמו שקורה הרבה מאוד פעמים, לצערנו, הליכה לענפים ולענפי הענפים, מה שקוראים לחפש שין ג' ושין ג' יכול להיות גם מפקד מחוז צפון, כן? לצורך העניין, לא רק השוטר הספציפי, ולא לחפש את השורש, ולא להתמודד עם השורש, עם השורשים. וכפי שאמרתי, לא רטיבות, ולא גדר זו, גדר אחרת, ולא שוטר, ולא וכולי, אלא מציאות שבה יש המון אדם שרוצה מאוד מאוד שמשהו יקרה, לעשות משהו, זה שפע גדול ואור גדול, המון אדם, זה יהודים קדושים, והרבה פחות מדי כלים. ולכן, כשיש פער כזה בין אורות וכלים, בין התלהבות של המון המון אנשים, והרצון שלהם, לבין מציאות פיזית דלה, אז צריך לחפש את השורש של זה. עכשיו, כמובן, אפשר גם זה לפתור בקלות. צריך להגדיל את המתקנים, צריך לצמצם את האנשים. נו, למה זה לא קרה?
כל אחד מבין, כן? למה יש הופעות של 100,000 איש ומשחקי כדורגל והפגנות וכולי ודברים מתנהלים בסדר בסך הכל, כאילו, כן, מנהלים אותם יפה והמדינה יודעת יפה לנהל אותם והכל בסדר וכאן זה לא קרה. מה הסיבה? וגם אנחנו פה בבית המדרש, האם אנחנו יכולים לשנות את המבנה של הר מירון? לא, לא נוכל לשנות אותו. יכולים לתקן תקנות לשוטרים? גם לא. המדינה ועוד כמה גופים שלטוניים, בוודאי שצריכים לטפל בזה. אבל אני רוצה לדבר על המשמעות הכללית של זה, וגם מה זה נוגע אלינו. ברור שהפער העצום הזה צריך להתמודד איתו משני הצדדים. כלומר, צריך לשאול את השאלה, למה, עכשיו זה גם שאלה מנהלית או שאלה שלטונית, למה המתקנים לא מספיקים, למה אף אחד לא נגע בזה, למה בכל מקום שבו חסר מקום, המדינה יודעת מצוין לסדר מקום, לסלול כבישים, להרחיב ולסדר וכו', למה זה לא קרה כאן? ולמה, או מה המשמעות של זה, שיש שפע של אדם והתלהבות של קדושה ורצון להיות אצל הצדיק וכו', ואף אחד לא בולם את זה שיש פה אי התאמה, למרות שכולם יודעים, כולם ראו את זה בשנים הקודמות, ולכאורה הדברים ברורים, למה אף אחד לא עוצר לפני כן, למה אף אחד לא עושה את המוטל עליו? מה זה רק חולשה של אנשים, חולשה של פיקוד? מה השורש של זה? אני רוצה לדבר שלושה ממדים, שכל אחד מהם הוא לימוד בפני עצמו. שלושה ממדים של משמעות. ממד אחד זה המדינה, כן? תורת המדינה. ממד שני זה הקדושה, הבנת עניינה של הקדושה. מה שאפשר ללמוד, מה שאפשר לתקן מהאסון הנורא הזה. וממד השלישי על משהו אישי יותר, על האחריות הרוחנית, על טעם רוחני, על אחריות רוחנית במובן אישי יותר ספציפי. נתחיל מהמדינה. אנחנו קוראים ביהושע, בסוף ספר יהושע, את הסיפור הבא. אז יקרא יהושע לרובני ולגדי ולחצי שבט המנשי, קורא לשניים וחצי השבטים, אומר להם, זהו, סיימתם את חובתכם, הייתם חלוצים, אתם יכולים ללכת. כל הסיפור של שניים וחצי השבטים, אתם ודאי זוכרים, קשור בזה שהם אומרים, אנחנו רוצים להישאר בחוץ, להיות חלק נפרד, שרבנו אומר להם, האחריכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, לא יכול להיות, צריכים להתגייס לצבא. אז אומרים לו, בטח להתגייס לצבא, אין שאלה. נתגייס, אחר כך אומר להם, בסדר, אין בעיה, אם אתם עוברים חלוצים, מקובל עליי שאתם תהיו שם בצד. וזה מה שיהושע עכשיו עושה, מקיים את ההסכם, אומר להם, אתם יכולים ללכת, נותן להם כל אחד את החלק שלו, והספר יהושע מספר, וישובו וילכו בני ראובן ובני גד, חצי המנשה, אל הארץ שנתן להם השם, ויבואו גילות הירדן, ואז כתוב כך, ויבנו בני ראובן ובני גד, וחצי שבט המנשה, שם מזבח על הירדן, מזבח גדול למראה. בונים מזבח, הכל בסדר, מזבח, לא כתוב מזבח לעבודה זרה. לא מזבח לכמוש, לבעל, מזבח. וישמעו בני ישראל למור, הנה בנו בני ראובן ובני גד, וחצי שבט המנשה את המזבח אל מול ארץ כנען, אל גלות הירדן, אל עבר בני ישראל. וישמעו בני ישראל ויקהלו כל הדעת בני ישראל שילות אליהם לצבא. וישלחו בני ישראל אל בני ראובן, בני גד, חצי שבט מנשה את פנחס בן אלעזר, ועשרה נשיאים עמו, ויבוא אל בני ראובן, ויאמרו, וידברו איתם למור, כה אמרו, כל הדת השם, מה המעל הזה אשר מעלתם באלוהי ישראל, לשוב היום מאחרי השם, בבנותכם לכם מזבח, למרותכם היום בהשם, וממשיכים ואומרים, ואתם תשוב היום מאחרי השם, והיה אתם תמרוד היום בהשם מחר על כל הדת ישראל לקצוף, וכו' וכו'. ואז הם אומרים, לא הבנתם, אומרים להם שני השבטים, לא הבנתם, לא התכוונו למרוד בהשם, לא התכוונו להתפצל, התכוונו לבנות מזבח שיהיה מונומנט, זיכרון, כן? שעל ידי כך נזכור שאנחנו קשורים להשם כל הזמן, והם נרגעים. אבל יש פרק שלם, בסדר, הייתה טעות, למה צריך לספר את זה? ולא חשש עבודה זרה, הרי לא, אין פה שום ביטוי של עבודה זרה. אז מה הבעיה? בניית המזבח, הבעיה שלה היא בדיוק כמו הבעיה שהייתה בהתחלה עם בני גד ובני ראובן, שאמרו, אנחנו רוצים להיות פה, והבנה של משה רבנו, שאיך יכול להיות שאחריכם יבואו ללחמה ואתם תשבו פה? ממה בני ישראל חוששים? הם חוששים שתהיה מדינה בתוך מדינה. יהיו שניים וחצי שבטים שהם מדינה, שיש להם מזבח שלהם, שיש להם תיאוריה דתית שלהם, שיש להם מערכות שלטון שלהם, שיש להם את שלהם, ולנו יש את שלנו, להשם, לא למישהו אחר, להשם. אבל אם זאת המציאות, כלומר, אם אין אחריות או ערבות שכולם שותפים בה, והם יש להם מערכת שלהם ולנו יש מערכת שלנו, כמו שקרה אחר כך
כשהקים ירובעם בן נבט עגלים, כן, ומקדשים בבית אל ובדן, וסגר את המערכת ממלכתית, פוליטית, מדינית, אז יש שתי מדינות, והם חוששים שלמרות שהם היו מעורבים וכולי, תהיה מדינה נפרדת, מדינת 2.5 השבטים, שיש לה מערכת שאלה, מערכת אידיאולוגית ומערכת שלטונית, שהיא מערכת עצמאית. ולכן לא יכול להיות שיהיה מזבח נפרד, מזה הם חוששים. כי מזבח נפרד זה מרכז דתי נפרד, כלומר זה מרכז פוליטי נפרד, כלומר זאת היפרדות, ואז אנחנו נשלם את המחיר. כי בסוף כל עם ישראל משלם את המחיר, גם אם שני שבטים יוצאים. כן, פן יש בכם איש או משפחה, כן, או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום. זה לא משנה, זה חל על כולם. בסוף זה חל על כולם. זה החשש שהיה אצל משה רבנו כשהוא חשב שהם לא יבואו למלחמה, שהם נפרדים. וזה החשש שיש אצל עם ישראל עכשיו. זה חשש שמבוטא בסוף ספר יהושע. זאת נקודה שכבר עמדנו עליה ושבשנת הקורונה ראינו אותה בצורה מאוד מאוד חזקה, ושהיא עומדת כאן לנגד עינינו כמורסה, כמוגלה, בתוך המערכת הרוחנית והמערכת המדינית שלנו. השורש המדיני של הסיפור הוא שיש מדינה בתוך מדינה. ומדינה בתוך מדינה זה גם קשור לשתי מערכות אחרים, שתי מערכות מושגיות, כאילו מה מקור הסמכות, מי הוא השלטון, מה הם הערכים העליונים, כאילו וכו'. וכשזה מתקיים בלי שיש אינטראקציה ובלי שיש אחריות מדינית על כל מה שקורה, התוצאה לנגד עינינו. כלומר, כל מה שמדברים על חוסר משילות וחוסר שלטון וחוסר יכולת לעשות וכו', מתחיל כאן. למה? כי מירון, כאילו הדבר הזה שנקרא מירון, מוחזק על ידי גופים לא מדיניים עוד לפני שקמה מדינה ואף אחד לא נוגע בזה. זה הבעיה של המתקנים. אף עוד לא רוצה לגעת, מה פתאום? כן? אם ניגע בזה, מה יקרה? אבל בצד השני של האורות ושל השפע, יש מערכות שלמות של קדושה, כן? של קדושה בתורה, שיש להם מערכות קדושה נפרדות, הן לא קשורות למדינה, לא קשורות לעם ישראל, המושגים שלהם מושגים פנימיים, והם עושות את הדברים לפי דרכם. וזה לא נכלל ולא נכנס בתוך המערכת המדינית. אין אחריות מדינית. לא המדינה לוקחת אחריות, ולא המערכות האלה, ולא הגופים האלה, או הקהילות האלה וכו', לוקחות אחריות במובן המדיני. וכשזה המצב, התוצאה לנגד עינינו הייתה תוצאה בקורונה, והיא התוצאה עכשיו. אף אחד לא מוכן לגעת בזה, לא ראש הממשלה, לא שרב, לא זה, כן, מפחדים בזה, לא בצד השני. משטרה מסכנה, מה יכולה לעשות, כן? אומרים, אנחנו רוצים בזה, אבל שרים אומרים להם ככה, אומרים להם ככה, ולוחצים אליהם מלמעלה וכולי, כי לא רוצים. ושתי מערכות מושגיות מתנהלות, מה הכי חשוב, מה בסדר עדיפות, ומי לוקח אחריות על ההיבט הכולל, זו משמעותה של מדינה. בין יום העצמאות ליום ירושלים, צריך לשים לזה, מה החידושה של המדינה? כל הסיפור הזה כולו צריך להיות מוכל בתוך מסגרת אחת של אחריות ושל משמעות, וכן, צריך להיות שיתוף ערכים יסודי. והשאלה הראשונה של משה רבנו, כן, היא שאלה בשורש. כשלא מתקיים, אחריכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, כשאין תשובה חיובית, בטח שאנחנו חלק מהמלחמה. אז אחר כך זה מתגלגל לכל השטחים, כולל פיקוח נפש. אף אחד לא יכול לקחת אחריות. וגם המדינה מוצאת את עצמה בחולשה, היא לא יכולה לקחת אחריות. זה מתחיל בנקודה מאוד מאוד ראשונית. ואנחנו מרפים מזה, המון זמן מרפים מזה, כאילו, לא מבינים, אבל לנגד עינינו כל השנה הזאת, ועכשיו האסון הנורא הזה, זה מול העיניים. זה לא בעיה שולית, לעניות דעתי, זה בעיה לא פחות מרכזית וקרדינלית למציאות של עם ישראל עכשיו ולהמשך חייו, מאשר שאלות קרדינליות אחרות וחשובות, חיזבאללה, איראן, יישובים וכו' וכו'. כן, מה הקיום המשותף של העם הזה. אי אפשר שתתקיים מדינה בתוך מדינה מובלעת, שיש לה חוקים נפרדים, מקורות סמכות נפרדים וכל מה שקורה שם, עם כוונות טובות. אבל זה לא יכול להתקיים במערכת מדינית. כולם אהובים, כולם קדושים, כולם טהורים. נגיד, בסדר, גם בכל צד לא כולם קדושים ולא כולם טהורים, אבל יכולים להיות. אבל זה לא יכול להיות, אין אחריות משותפת, אין מערכת ערכים משותפת, אין מקור סמכות משותף, מי מנהל אותנו וכו'. אז ברור שמשטרה לא יכולה להתמודד עם 500,000 איש או 1,000,000 איש, לא משנה, שלא מקבלים ערות. חלק מהם לא מקבלים ערות, לא, שלא נגזים, כן? מאות אלפים שלא מקבלים ערות. למי נשמעים קודם כל? לא למדינה. אז מה המשטרה יכולה לעשות? כמה שוטרים אפשר לשים? אפשר לנהל הפגנה כשרוב האנשים בהפגנה מקבלים ערות ויש כמה פושטקים. אבל אי אפשר לנהל הפגנה או משחק כדורגל או לא משנה, יכול וכולי, כשלא מקבלים ערות. כשאומרים לך לעצור, אתה לא עוצר? עכשיו לא משנה, אנחנו נגיע, לא משנה, מה נגיע, מה אפשר לעשות? הפקדה המשתוררים חסרי עונים, והם לא שומעים לנו, הם שומעים לרבניהם, לאדמוריהם וכולי. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אף אחד לא יעצור. כן? בשנה שעברה זה הצליח, כיוון שהיה איזה רגע שהסמכות
המקומית, סמכות של המובלעת, של המדינה בתוך מדינה, הסכימה שזה מסוכן. אבל השנה היא לא הסכימה. אז מה אפשר לעשות? אז זה ברמת המדינה. עכשיו, זו מחלה, זה מורסה, זה מוגלה, שכבר דיברנו עליו, היא מונחת לנגד עינינו. ואי אפשר להשאיר אותה יותר כך, ולהסכים שהמצב הזה ימשיך להתקיים, וכאילו להבליג מכל הצדדים. עכשיו, יש לזה הרבה צדדים, דיברתי עליהם פעם, אני אחזור ממש בקיצור כדי להבין את זה. קודם כל, צריכה להיות החלטה מדינית והחלטה חברתית, שהבעיה הזאת צריכה להיפטר. אי אפשר יותר להשלים עם המצב הזה של הקיום. הוא אסון לעם ישראל. והאסונות קורים אחד נגד השני, וזה ילך ויהיה יותר גרוע. בגלל הבעיות, השאלות הדמוגרפיות, בגלל הכמות של המובלעת בתוך המדינה. זה ילך ויהיה יותר גרוע. וחייבת להיות אחריות משותפת. אחריות משותפת קשורה באמון, קודם כל. אמון, הדדי. שמאמינים אחד לשני וסומכים שלא רוצים להפוך אותם לאנשים אחרים, אלא הם יכולים להיות כמו שהם. ואמון שהמערכות דואגות ושאי אפשר אחרת. ואת האמון הזה צריך לבנות ואפשר לבנות אותו. בסופו של דבר אפשר לבנות אותו עם רובה דרובה של המקומות. אבל גם עם החלטה מדינית אחראית, לקחת אחריות בכל התקיפות ולעשות כל מה שצריך לעשות. בכל המישורים, אחריות משותפת. יא אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, אחריות משותפת זה אחריות כלכלית משותפת, אחריות חברתית משותפת, הכל. זה ברמה של המדינה. עכשיו אני רוצה לדבר על הקדושה, על התפיסה של הקדושה, כי הסיפור של מירון הוא סיפור של רצון להתקרב לקדושה, בשביל זה כולם הולכים לשם, רוצים להתקרב לצדיק, רוצים להתקרב לרשב"י, רוצים להתקרב לקדושה. ונגיד איזה כמה דברים, אחד, מתוך מסכת יומא, ואף על פי שמפורסם, צריך לחזור. על הדברים. תנו רבנן, אומרת התוספתא ביום כ"ג עמוד א', מעשה בשני כהנים, שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש, קדם אחד מהם לתוך ארבע אמות של חברו, נטל סכין ותקע לו בליבו. עמד רבי צדוק על מעלות האולם ואמר, אחינו בית ישראל שימעו, הרי הוא אומר כי ימצא חלל באדמה ויצאו זקניך ושופטיך. אנו על מי להביא עגלה ערופה, על העיר או על העזרות? גאו כל העם בבכייה. יש המשך, אבל לא נקרא אותו עכשיו. שני כהנים דוחפים, מי יגיע ראשון למזבח, לקודש? מי יהיה קרוב יותר אל השם? לפי גרסת התוספתא, בסוף המעשה, אחד תקע סכין בליבו של השני, נורא והיום. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, בשביל, כשרצים אל הקדושה, ואחד דוחף את השני כדי להיות ראשון בקדושה, לא צריך סכין. הדחיפות לבד מספיקות להיות שפיכות דמים. לא, בלי סכין. זה כתוב במשנה. הראשונה, כל מי שרוצה לתרום את המזבח, תורם. תרומת הדשן. ובזמן שהם מרובים, רצים ועולים בכבש. כל הקודם את חברו בארבע אמות זכה, עולים כולם. מה קרה? מעשה שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש, ודחף אחד מהם את חברו ונפל ונשברה רגלו. זה הכל. אחד דחף, השני נשברה רגלו. כיוון שראו בית דין, שמגיעים לידי סכנה, הרבה לפני שמישהו מת, לפי המשנה, כן? התקינו שלא יתרומים את המזבח אלא בפיס. למה? כי יש סכנה. יותר עמוק, למה? כי הם רצו בשביל קדושה, נכון? הם רצו בשביל להיות למזבח, הם רצו בשביל לזכות בעבודה, וכולם היו רצים, אבל הם דחפו אחד את השני. אז בדין אמרו, זה לא קדושה. דחפנות היא לא קדושה. כשאחד דוחף את חברו לזכות בקדושה, זה לא קדושה. וזה גם מסוכן, אז הם עצרו את זה כשמישהו שבר את הרגל. כמה רגליים נשברו שם במירון בשנים הקודמות? וכמה דחפנות הייתה שם לפני הסיפור הזה? נכון, כל מי שהיה שם יודע משהו, כן? כן? זה התחיל השנה, כן? התרבות הזאת שרוצים להגיע וכו', ואחד דוחף את השני, דוחפים ועולים ומטפסים ועל הראש ועל הידיים, וכמישהו כמעט נחנק וכו', התחילה השנה. זו קדושה. ורבי צדוק גואה בבכייה ושואל את השאלה, כך אני מפרש אותה באופן פנימי, מי צריך, על מי צריך להביא עגלה ערופה? כן? מי אשם ברצח הזה? כן? מי אחראי? העיר או הזרות? אם נפרש את זה במונחים מטאפוריים, העיר, המדינה, כן? ירושלים הבירה, או בית המקדש? והתשובה היא גם וגם, מה שאני אומר. המדינה צריכה להביא, העיר, וגם המקדש, הזרות צריכות להביא. כי זה קשור לקלקול בקודש, וזה קשור לקלקול מדיני. לקלקול בתפיסת הקדושה, ולקלקול של המדינה. אלה ואלה צריכים להביא עגלה ערופה. ואת זה אנחנו יודעים, לא צריך ועדת חקירה. ועדת חקירה תוריד את הראש לזה, תוריד את הראש לזה, לא משנה, כן? אבל את זה אנחנו יודעים.
גם מי שעוסק בקודש, כל מי שקשור לקדושה, צריך להביא עגלה ערופה לדבר שקרה. והמדינה צריכה להביא עגלה ערופה. כמו שרבי צדוק גאה ובכה באותה שעה. וזה אותו סיפור. זה אותו סיפור. רצים אל הקודש, דוחפים אחד את השני, בלי להוציא סכינים. להוציא סכינים זה ברור, זה כל אחד מבין. אבל דחיפות יכולות להיות סכינים. לא רק בגלל התוצאות, בגלל מה שהן מבטאות. מה קודם? על זה אני רוצה להוסיף עוד טיפה פנימה, כאילו, כן, לקסטים על ה... איפה הטעות? אז קודם כל הטעות הברורה, זה מה שאמרנו עכשיו, היא בשיבוש סולם הערכים. מה עם קדושת האדם? מה עם פיקוח נפש? כן? מה עם האדם שלידך? למה אתה יותר חשוב ממנו? כן? זה המובן הבסיסי ביותר. זה סולם ערכים דפוק, מעוות. למה זה שהוא יגיע פחות חשוב, וזה שאתה תגיע יותר חשוב מזה שהוא יגיע? כן? מאיפה בא ההיגיון הזה של קדושה? זו קדושה שבה אדם מתרכז בעצמו, בחוויה שלו, בהישג האישי שלו, זה מה שחשוב. אבל מה עם אנשים אחרים? למה קדושה היא לא עדינות, תשומת לב לזולת, לדוחק, תלך אחורה, שהוא ייכנס, למה שאתה תיכנס? מאיפה צומח התרבות כזאת? הרי זה עיוות. האם אדם רץ שם כי הוא חושב שחשוב להיות אצל השם, אז הוא חושב שכולם צריכים להיות אצל השם, נכון? גם הוא. או שהוא חושב שאני צריך להיות אצל השם, שאני צריך לקבל משהו. כן, ממה באה הדחפנות הזאת? וכמובן הזלזול, הזלזול באדם שליד, אבל עוד יותר מזה, כן? יש משהו בריצה אל הכבש, בדיוק כמו בריצה אל הצדיק, כן? בהליכה אל הצדיק, שבתודעת היסוד שלו אומר, הקדושה היא שם, כן? שמה, למעלה. אבל הקדושה לא מתחילה שמה. ואפילו בעיקרה היא לא שם, הקדושה מתחילה פה. כן? ראשית הקדושה ועיקרה, ככה תורה לימדה אותנו, ככה חז"ל לימדו אותנו, היא הקדושה של האדם. לא תלוי בצדיק, לא תלוי גם במקום, לא רק בגלל שזה רשב"י או מירון וכו', גם אם זה בירושלים ובבית המקדש, זה בכבש, על המזבח. לא הנקודה שזה צדיק או לא צדיק, לא זה אני אדבר עכשיו. תכף נגיד גם על זה משהו. אלא איפה הקדושה נמצאת, איפה היא מתחילה? הקדושה מתחילה באדם, בדבקות שלו, במידות שלו, בתיקון הפנימי שלו, ברגישות שלו, בחיים שלו, בתשומת הלב לזולת, ואהבת לרעך כמוך, שמה נבנית הקדושה, הקדושים תהיו. הקדושה היא לא שמה. אתה בא עם קדושה, אתה יכול לקבל עוד מנה, אתה יכול לקבל התקשרות. אבל המחשבה שהקדושה שלי תלויה במשהו שנמצא שמה, בלי זה לא. לא, הקדושה אצלך. זה מה שהתורה רוצה. התורה רוצה אדם קדוש. התורה רוצה עם קדוש. היא לא רוצה אנשים שמרגישים שהקדושה נמצאת בזה מקום אחר, ולכן כמו אנשים נואשים שאין להם כלום אמצע שלו שמה. לא, זה לא מה שיבנה את הקדושה שלך. וזה טעות עוד יותר פנימית, כאילו, כן, של נמצאת כאן. אמרתי ביום חמישי שעבר, מי שהיה שמה, ואני חוזר באוזני כולכם, אמרתי, זה לא ידענו אז שיהיה חס וחלילה שיהיה אסון, כי לא חשבנו על זה וכו'. אבל אמרתי, יש שלוש מדרגות של התקשרות לצדיק. מדרגה הראשונה, לימוד. מדרגה שנייה, התקשרות. מדרגה שלישית, ביטול. שלוש מדרגות. לימוד, מדרגת כל אדם. כל אדם יכול ללמוד מהצדיק. יכול ללמוד תורתו של רבי עקיבא, תורתו של רשב"י, תורתו של הרמב"א, לא משנה. אפילו הוא לא קשור באופן כללי, יכול לקחת חלק, כל אדם. כן? זה מדרגה ראשונה. מדרגה שנייה, התקשרות, זה לא רק לימוד. בלב, במידות, בהנהגה, ברוחו של הצדיק, אתה מקבל משהו, כן? למעלה מזה, ביטול. אדם מבטל את עצמו לגמרי לצדיק, הוא תולה את עצמו בו לחלוטין. דרכו הוא מתפלל, דרכו הוא לומד תורה, דרכו הוא מקבל את מקום הקדושה שלו, צדיק חי או צדיק מת. ואמרתי ביום חמישי, לא למעלה מזה. לא. אנחנו לא בהתבטלות. לימוד, אמרתי, כל אדם יכול. גם אדם מחוץ לבית המדרש, ודאי שאנחנו שם. התקשרות, אני חושב שזה דבר עמוק וחשוב. אפשר להתקשר לצדיק, לתלמיד חכם, חי או מת. וגם זה אני חושב שאמרתי, שיכול לומר בעצמי באופן אישי, שהשנים לימדו אותי לנסות להתקשר לפחות, להשתדל, לכל מיני צדיקים, כולל רשב"י. באמת לקבל ממנו נפש, רוח ונשמה של תורה, של חיות וכו'. בהתקשרות ליבית, אבל לא ביטול. לא ביטול. הביטול גורם לזה, כן, אתה אומר, צדיק, הצדיק יגאל, הצדיק יתפלל, אנחנו נתפלל לצדיק, כאילו, הכל טוב, וזה גורם לזה שאדם בסופו של דבר מאבד את עצמו, את המצפן הפנימי שלו, את ערכיו, ואז הרבה דברים נהרסים, גם זה קשור, גם זה קשור. לא תוצאה ישירה, אבל גם זה קשור. המציאות שבאה, כאילו, שזה עיוורון, כן, שהצדיק, מה יש, מה אתה תלוי בזה? אתה לא יכול להיכנס, אל תיכנס, לא יכול להגיע, צפוף, אל תגיע, למה אתה חייב להגיע? איפה כתוב בתורת משה רבנו, במשנה, בתלמוד או בשולחן ערוך שצריך לעלות על קברי צדיקים? תגידו.
כן? ברמה, הלכות ראש השנה, שם כתוב, הערה, כאילו, נהגו לעלות על קברי אבות, כן, להתפלל עליהם בערב ראש השנה. זה מה שכתוב. איפה, כאילו, מה סולם הערכים הזה? כן, אדם רוצה לקבל משהו בנפש, אדם רוצה לקבל אנרגיה, רוצה לקבל מצוין. אבל בזה אתה תלוי, אתה מבוטל לחלוטין, אתה לא יכול בלי זה, וזה משבש את כל סולם הערכים שלך. צריך לדייק, וצריך לשים את הדברים בסולם אמצעי, וכשהערכים עובדים, ושנוצר איזה עיוות, כאילו בלי שאין סולם, אין סדר, אין... הכל יכול להתפרק. אני חייב להיות שם בתוך ה... איפה שהתזמורת הזאת מנגנת. מה יקרה אם לא תהיה שם? מה יקרה אם בכלל לא תהיה בהר? תהיה בהר שבוע אחר כך. איזה מצווה אתה לא מקיים? תהיה לך יותר קדושה מזה? באופן הזה? דבר האחרון, ואני אומר אותו אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, ואני אמרתי את זה בגלוי ביום ראשון, אני אומר את זה, חובה, אני מרגיש חובה אישית לומר את זה. כיוון שאני אומר את כל הדברים האלה, אז אתם יכולים לשאול, ואני שואל את עצמי, אז למה אני חכם לאחר מעשה? למה לא אמרתי את זה לפני כן? כן, אני, באמת, אני חושב על זה הרבה, למה לא אמרתי את זה לפני כן? אבל יותר גרוע, אני יותר גרוע, אני אומר על עצמי, צריך לעשות תשובה. כן, אני לא רק שלא אמרתי את זה לפני כן, אלא ארגנו שיהיה אוטובוס וכו', למרות שההרגשות הנפשיות, לא הידיעה הבטיחותית שיש שם, לא חשבתי איזה מונחים בטיחותיים, לא ראיתי זה הולך לקרות, לא, זה לא חשבתי, לא דמיינתי, לא ידעתי. אבל ההרגשות הנפשיות של, שמשהו שם לא בסדר, ואפילו יותר חריף, זה שרבית אמר שמע ממני, כמה פעמים רגשות של סלידה, כן, של התרחקות עמוקה, מילה גבר אומר במירון, לא במירון, באופן כללי. אז למה לא אמרתי אותם? למה אני מארגן אוטובוסים? אני סולד מזה. אני שואל את עצמי, תשובה, אני מנסה לחדד, כאילו ללמוד, אני חושב שטעיתי בין שני סוגים של הרגשות, ואני שם את זה על השולחן כדי ללמוד מזה, שאני אלמד מזה, יכול שגם אתם תלמדו מזה. והטעות היא שישנם דברים רוחניים שהם עניין של טעם, חוש, זה טעים לך, זה לא טעים לך, אתה מקבל מזה, הוא מקבל מזה, כן, יש דברים כאלה, יכול להיות שאחד אוהב, אני אוהב מוזיקה רק כשמנגנים בכינורות וקלרינט בלי זה, והוא אוהב שיש מערכות טופים וחצוצרות וזה, בסדר, זה עניין של טעם, הוא אוהב מוזיקה מזרחית, מוזיקה מערבית, אני אוהב להתפלל עם מעט אנשים, הוא אוהב להתפלל עם הרבה אנשים, זה שאלה של טעם. אני אוהב שתהליכים רוחניים הם תוצאה של הכנה, ואתה אוהב שתהליכים רוחניים באים מיד, בלי הכנה. כן? הוא אוהב תהליכים מוכנים או עממי, והוא אוהב לא עממי. בסדר? זה שאלות של טעם. אפשר להתחבר ככה להשם, אפשר להתחבר ככה להשם, זה טעם. וטעם, אני באמת חושב, מאמין באמת ובתמים, שאנחנו צריכים להיזהר מלהטיל את הטעם שלנו לאנשים אחרים, ומזה נזהרתי. כן, אמרתי, זה לא הטעם שלי, כן? יש לי טעם אחד, בסדר? אני אוהב חסה, אתה אוהב בשר. בסדר? אז למה היא צריכה? כיוון שמירון זה דבר יפה וכו' וכו', אז מי שהטעם שלו מהימתים, שילך שם בלאג ואומר, למה לא? אבל למה תהיתי? כי בתחושות הנפשיות שלנו, וזו תחושה שהיא חזקה אצלי גם לפני כן, תחושות הנפשיות שלנו, יש לא רק עניינים של טעם, אלא יש גם הרגשה מוסרית, הרגשה נפשית, מה נכון ומה לא נכון. הרגשה הנפשית שלי, שאני עכשיו אומר אותה בכל התוקף, אבל היא קדמה לזה הרבה, שיש משהו לא נכון, בארגון הקדושה, במה שקורה, כאילו בדבר הזה, בדחפנות הבלתי נגמרת, בלהיטות להגיע, כאילו אדם תלוי בזה, בזה שהמוני אדם לא שמים לב למה שקורה מסביבם, שכל הדבר הזה, כל השאיפה שאתה עובר מאדם לאדם, הכל נפלא וכו'. אתה מסתכל על התרבות הזאת, אתה אומר, משהו כאן לא מאוזן, סדר הערכים לא מאוזן, תפיסת הקדושה לא נכונה, כאילו בהבנים הכי יסודיים, ויש איזה ביטויים מעשיים, בלכלוך האינסופי, בדחיפות האינסופיות, בזה שאין, כן, שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, שאין הוראות, לא כל אחד, אבל רבים רבים עושים מה שהם רוצים, שאין חוק, אין סדר, אין משמעת פנימית, אין מאדם לחברו הרבה פעמים, לא לגמרי, אני אומר שוב, זה בעדינות, תופעה נרחבת, דחפנות, דחפנות, ותלות, וזה, יש לי התנגדות נפשית לזה, אז אני שם את זה עכשיו על השולחן, כדי לומר את הדברים, וגם לעשות תשובה, לתקן, כן. כן. הוא אומר כך, פשוט אני שמעתי את הדברים שאמרת, הוא אומר, ושום אדם היה משתוקק למקום חברו, ולא דחק את חברו לכנוס למחיצתו, כמו שהיית שם בכל אף ובי שרבים היו חוקים,
היו רצה לומר שהיו דוחקים זה את זה, דוחקים זה את זה, שאחד יתנס בקריצת חברו, תלמוד לומר שענן והשקט. רצה לומר שכל אחד עמד במקומו שענן והשקט, אף שלכל אחד היה נדמה שבמקום חברו שם הוא התגלות השכינה יותר, אבל פי כן לא זז במקומו הראוי. כן, צריך ל... הרבה דברים אנחנו צריכים להפנים ולהטמיע בתוך ליבנו. שאלות גדולות ושאלות קטנות. קטנות אני מתכוון שקשורות לכל פרט ופרט, או קשורות לישיבה, וגדולות שהן שאלות מדיניות. אבל אסור שהדברים יחלפו לידינו. והן במובן של התיקון המדיני, הן במובן של תיקון תודעת הקדושה והגישה אל הקודש. לא לוותר על הגישה אל הקודש, אבל איך לגשת אל הקודש, ומה הוא קודש, ואיפה הוא נמצא, והן במובן של הנאמנות לרגשות המוסריים, הרוחניים, הפנימיים שלנו, והדיוק שבהם אני חושב שבכל המישורים האלה צריך לעשות תיקון, וכמובן שכל מה שאמרתי, אני אומר את הדברים בצורה פשוטה, לא מתכוון חלילה לאיש זה או אחר שהיה שם, בוודאי לא לאנשים שנהרגו או נפצעו, אבל גם לא לאחרים. יש מלא אנשים טובים, מלא אנשים נפלאים, אבל יש תרבות, יש משהו באוויר שנמצא, ויש הרבה מאוד תופעות פרטניות שלא התחילו עכשיו, ושהן רחבות יותר מאשר המקרה, שרק גילה, שם לנו על השולחן בצורה חריפה, נוראה, איומה, כאילו, את התוצאות של חלקים בתרבות הזאת של החסרונות האלה. חובה עלינו לחשוב אותם, להתפלל עליהם, לתקן אותם, מדי שאנחנו אחראים עליהם, אנחנו נתקן אותם בעצמנו, בכלל, בציבור שלנו, ובמדינה באופן כללי.